תחתונים, גרביים. היום שלוש ועוד שלוש שווה לי שניים, ואם תבדוק תמצא אומנם זה כך, כי אם תותח שווה לזוג גרביים, אז החשבון איננו מסובל. רגע, אם כך צריך לרוץ יחף בתוך הנעל, אם זה מועיל, ודאי מועיל מאוד לצער, כי אם יחף אתה או לא זה אינו אך, אלא העיקר הוא עוד תותח. במקום זוג נעליים, גופיות שלוש נורים, אם תקנו ספינה ומשחית, ובמקום חולצת שבת, בלו אקנו סילון אחד. ובמקום זוג תחתונים, שני סלים או שריונים, ובמקום עצור המתן, המכנסיים לא ניתן, לא ניתן. אתה מרגיש לא טוב, תודה, אני בסדר. אתה חיוור, פניך לא טובים. שלוש בנות רצו לסרוג לי סוודר, היום סורגות לי שלושה רובים. זה רק מראה שהחזית נמצאת בעורף, זה רק מראה שקר מאוד יהיה בחורף, כי כשביקשתי סוודר הן ענו לי כך, אל העיקר הוא עוד תודה. עם השריונים, ובמקום עצור המתן, המכנסיים לא ניתן, לא ניתן. שוב הרסר עובר פה חבר'ה, הוא נטוע. אם אני רוצה שורה כמו סוגק, בקוצת הכפתור עליון פתוח, הבקור אקו חול של ההרגל. אמנם תותח זה נשק חם, אך בלי גרביים, אפשר לחטוף דזלת מה יאמרו בבית. אל תתפנק חייל חביבי, אל תשכח, אל העיקר הוא עוד תותח. תותחים, במקום גרביים, טנק, במקום זוג נעליים, גופיו שלוש נורים, אם תקנו ספינת משחית, ובמקום חולצת שבת, תנו סילון אחד, ובמקום זוג תחתונים, שני סלים או שריונים, ובמקום עצור המתן, המכנסיים.